על עצמי. נעמתי על עצמי חלב. זאת הפתיחה הכי מעולה לוידאו ever. משהו להוסיף? מישהו רוצה כוס חלב? רגע, אז זורמת עם השטויות שלי. היום אני וניר יורדים ליובל. ולאכול. ניר, מה נאכל אצל יובל? טים טם! יש שם ברושים, שיש שם שלום, לא? איך! אפילו אותנו זה דופה. היא נראית כמו רובוטריק. זה סוג של רובוטריק, אנחנו משרתות כאן בלי מזגן. רובוקונץ. רוביוב. אבל זה בסדר. יש לנו אחת השנייה והכל יהיה בסדר. זה גם מה שאני אומרת. דבל! לא, אל תמות. תחיה שלך יתעלל בך. אני לא יודעת מה עשיתי עם הפיפי הזה. הוא לא נהנה. ניר משתגע. ניר, מה קורה עם הכל בסדר? עכשיו תקשיבו. אני רוצה שתקשיבו לזה. תראה, לרוד יש חור בשיניים, אבל כואב לך. כן, זה כואב.